העצמאות תשנ"ח, טיול היובל למדינת ישראל, גרעין גאולים. נקודת האיסוף. שלום יהושע. שישי, וואי. לא, אבל עד לפני 5 דקות. עד לפני 5 דקות. אני מדברת שעד לפני 5 דקות בזמן לא הייתי. שיירת המכוניות. הרבה זמן לא התראינו. אני לא מדברת על זה שעכשיו כשהגענו, אתם הגעתם ולשנייה אמרנו שלום, אבל באמת כבר הרבה זמן. תקופה שזה מתראינו מאוד בגלל הפעם. קריית שמונה, יש שם חגיגות וכל מיני דברים, יש מימונה. יהיה לעבור. מימונה הייתה שם וגם אז היה אותו דבר. אנחנו נוסעים פה עד לצומת הגומי, זו הצומת הראשונה שפונים לכיוון נאות מרדכי, לאבות הבשן וכו'. אני נוסע שם עד למקום שיש לו שלט, לפני לאבות הבשן, לחורשת טל. לפני כפר סולד זה כביש חדש כזה, לפני כפר סולד יש איזה שדה עם ציפורים. אני רוצה להגיד כמה מילים על עמק החולה ועולם החי שם, וזה אולי הזוג הבא יתפוס אותנו כבר בדרך. משם אנחנו נוסעים לבית ספר שדה חרמון, כי שם יש לי אפשרות לעשות א' קטע לא מוכר של הבניאס, מעניין, שעה ורבע טיול, לא קשה. אם מי שרוצה שיקח בגדי ים, אבל נראה לי שהוא יגיע לכנרת עם הבגד ים. הייתי הרבה אנשים בכנרת היום. אז הם יגיעו, אין בעיה. ואנחנו, פשוט המסלול הזה, יש לי שם אפשרות לעשות מסלול מעגלי כזה, שאנחנו נצא מצד אחד ונחזור מצד שני למכוניות, כי אחרת כל טלטול פה של מכוניות זה סיפור בפני עצמו. אנחנו נראה מה תהיה השעה, אז נלך לאכול צהריים או נמשיך בטיול. הרעיון שלי היה לקחת אתכם לעוד איזה כפר אחד מיוחד, כפר רג'ר, שהוא יושב ממש על הגבול, זה הכפר העלאווי היחידי שיש לנו, ונראה מה תהיה השעה, ואז אתם תחליטו אם אתם רוצים מאוד. ציפורים? ציפורים. צפר. ציפורים. הוא ילך תמיד עם הדגל. יפה, תקפת אלינו. יפה, יש 10 מכוניות. כמה צריך להיות? חוץ מהמדריך. 1, 2, 3, 4. היה זאת לכל מכונית מספר.
מורידים עכשיו את כולם. הוא מסביר פה. מה אתה מדבר? חרמון. את החרמון. תראה כמה. חרמון. יש מעט מאוד. טוב, זה למעלה. זה הציפרים. זה היה שם... או לתת לך, להביא לך שפרף. הבקע הסורי-אפריקאי, כמו שאתם יודעים, הוא מהווה ציר נדידה כמעט בלתי נדלה לכמויות עצומות של עופות לאורכו. למשל, בעונה הזאת עוברים כאן 450,000 חסידות תוך חודש ימים. בבקשה, אני אזכיר לך את הבריום. אז בבקשה, תהיו בשקט. אנשים שטיפלו בזה מתו. לא נכון, אני מבקש תנו לי לדבר. לכן, א' עצרתי כאן, ורואים פה כמה תופעות. מאז ייבוש עמק החולה, דווקא בית הגידול של השדות הוא הפך להיות בית הגידול היותר עשיר בציפורים. אם רק תסתכלו כאן, אתם רואים, מלבד החסידות שעכשיו נמצאות פה בנדידה ואסור למלא את קריסה, אז יש כאן שפע של דיות, והדיות האלה הן לא בנדידה, הדיות האלה דוגרות פה כבר על כל השייזפים האלה פה למעלה, ואם לפני 10 שנים היו איזה 2 קינים של דיות בארץ, היום יש כבר כמה עשרות קינים של דיות, כתוצאה מזה שעמק החולה פתאום הפך להיות שולחן בשר שלא היה קודם. איפה השולחן? מה, בשר? הבשר אצלנו, השולחן נשאר פה. מתבססים בו הרבה מאוד נברנים. הנברנים מתרבים בצורה בלתי סבירה, ובהתחלה אתם יודעים שהיום מפזרים להם רעלים, אזודרין, נובקרון, כל הדברים הכי רעים לבני אדם שיכולים להיות, הכל נסחף לכנרת, וכל מי שמדרום לנו היה שותה את זה, וכל מיני מחלות, סרטנים למיניהם וכולי, זה בהחלט תוצאה של הדברים האלה. ואז החליטו בעצם ללכת, לפחות בעמק החולה, הולכים יותר ויותר לחקלאות ירוקה, מה שנקרא, חקלאות יותר ביולוגית, יותר אורגנית, עם הרבה מאוד דברים שאתם, שחלק גדול מכם גמר להיות קיבוצניקים מזמן, בטח יחשוב שזה שיגעון אחד גדול. למשל, אחד הדברים שהמציאו בטירת צבי, ובכל משקי עמק בית שאן. שדה אליהו, מעוז חיים, שדה אליהו. התחילו למשל, לא, אני לא מדבר על מלחמה ביולוגית. לא, על האורגני. האורגני. האורגני, אנחנו מריול, לשמור לו את הכבוד למריול. גידולים אורגניים, אבל זה למשל, אני מקיבוץ דן. טירת צבי התחילו, תסתכלו, אני לא יודע אם אתם רואים, אבל מסביב לשדה ישנם שובחים, אתם רואים? השובחים האלה הם לתנשמות, ואת זה התחילו דווקא בטירת צבי. שדה אליהו, עם כל הכבוד. אני חושב שבטירת צבי... טוב, עכשיו, אנחנו בהתחלה לא האמנו בדבר הזה, אבל לאט לאט ותסתכלו שמסביב לכל השדה, וכשתסתכלו אחר כך לצד השני, תראו מאות כאלה גם בשדות בצד השני, ואתם יכולים לראות כאלה בכל שדות עמק החולה. תנשמת אוכלת במהלך בלילה, הוא היה מרכז עדת משק בקיבוץ הדתי, שבת בברנקות. עכשיו, תראו, הגדול הזה, הגדול זה נופף, הנה התחתון, זה עית ערבות יכול לאכול 15 עד 20 נברנים ביום. איפה הוא נמצא? בצומת גומי. מצומת גומה, תיסע ימינה, תיכנס ימינה בצומת גומה. בחורף יש בעמק החולה 15,000 דיות. מה המשקל של תחשבו, דיין? מה נברן שוקל בערך? לא, אבל דיין. מה המשקל שלו? היה קילו וחצי. אני מעקל. מה העניינים?
אני אאסוף אחר כך כסף לנביא. לא, צריך לנעול. בסדר? מה? אני אאסוף... בית ספר שדה חרמון. לא חשבתי על טוב, ההליכה. כמה מים צריך. לא חשבתי על ההליכה, חשבתי שיהיה באוטו מים. נו בוא. אתה תעשה סרט ארוך מדי. אני תמיד יכול לקצר אותו. כן? אמרו מראש? לא אמרו. לא, פה בדרך. אמרו טיול, טבע ותהפוכות. בנים לחוד בנות שלו, אני לא יודע. נצא לטיול, טבע ותהפוכות. מעגלים. תיכנס בלב, לחנוץ. לחנוץ תצור 7 ימים. אז מי היום עומד בראש תהל? בכל אופן, כל היער הזה הוא יער שסבל מאוד. איפה לא סבל היער הזה? למשל, כאן הוא לא סבל. ותשאלו אותה, אז למה יש גזעים וקינקוטה? זהו, זה מה שצריך לשאול. שאלה יוצאת מן הכלל. הזמנתי את השאלה. כן, אז א', יש גם עצים גדולים, אבל יש פה... חשבתי שתגיד, יש גם פה עשו פחמים, אז היית פותר לי. אז אני רוצה לומר לכם, אנחנו נמצאים על רמת הבניאס בוויכוח העכשווי לאיזה קו צריך... לא, יש אחרות גם, אני מדבר, אבל כשדיברו, שומעים הרבה את המונחים האלה, גבול בינלאומי וגבול הרביעי ביוני. ובאמת הגבול הבינלאומי עובר בצד השני של הבניאס, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל תכף תראו את זה, אנחנו נמצאים פה על שפת הבניאס. והגבול הבינלאומי מתל עזזיאת, שעוד מעט נראה אותו, הולך עד אחרי תל עזזיאת, ואומנם רואים שהוא מכוסה באקליפטוסים. הוא הלך אל כיוון הבניאס, אבל הוא עבר מהצד השני של האפיק. כל האפיק נמצא בתחומי הקו הירוק, כלומר גבולות הבינלאומיים. הגבולות הבינלאומיים, על זה מה שמדברים. עכשיו, אם אתם הולכים קצת הלאה, רואים פה ערימת אבנים ואחריה רואים ראשים של אקליפטוסים. כן. כן? זה מוצב נוסף שנקרא בורג' בביל. בורג' בביל, שגם כן נכבש על ידי גולני, גם זה נכבש על ידי גולני. והמוצב שהכי התפרסם הוא כמובן הגבעה הגדולה ההיא עם האקליפטוסים, תל פחר, כן? או מצפה גולני היום. שעליו בעצם לא ידעו הרבה. מאוד ידעו על תל עזזיאת, ולכן לקראת ההתקפה, לקראת החדירה, ותזכרו שהחדירה לגולן היא לא הייתה ב5 ליוני 67, היא הייתה ב9, אחרי לחץ, ואני אספר על זה עוד, של היישובים, גם פה וגם בעמק הירדן, שסבלו כל השנים מהפעילות שבעקבות תוואי ההטיה הסורי. משהו כזה, כן. מהפלמחו. אוי! תחזור לכם מפה עליו. כן. תדרכו על העקב או על הצד? לדרוך על העקב. רק את העומק, את העומק. איזה עומק? אתה תראה את העומק פה? כן. ניתן לך את התחושה. ברגע שאת תוקפת מים, שמתי אותו פתאום מצל בצד ימין. הוא צריך לעבור סטרס, לא, זה בגלל הבריטים. כמה שיותר מטענים לו, הוא נעשה יותר קשה. היהודים מחפשים דווקא מי שסובל, ולא... הטנק הסורי. דואג לך? אם הייתי דואג לך, הייתי על ידך. הוא סומך עליי. סומך עלייך, בדיוק.
הבנק הסורי. אולי הוא לא רגיל, יש נוצות, מחצלאות וזה יהיה בסדר. אז עשו ממנו מחצלאות, ובקיבוץ זה היה מאוד מאוד... א', ישנו על מחצלאות, ב', לפרימוסים, הרי בקיבוצים עוברת שירה, ועופר הוא בוחר את השירים, והוא יקבע, יפנה אתכם לעמוד הנכון. ואם רוצים שירים נוספים, אין בעיה לשורר ולזמר ממה שאהוב עליכם ומקובל. אנחנו עוסקים בשירים. יחד איתכם. מה שקורה כרגע, אנחנו פשוט מתקרבים לתחנה הראשונה, תזכרו באיזה בית הפסקנו ונמשיך משם. וחוץ מזה, אני... אתה נפלת אתמול, עמי. אני רואה. אלעזר, אל תרד ראשון. אלעזר, לאט לאט. אני מלך. הוא מרגיז אותי. אתה לא בסדר. חיכיתם לנו, אז היית יכול לבוא לפתוח את השער בינתיים. אני נורא לא אוהב, אני אוהב להגיע 10 דקות לפני. אתה? אני רואה. תאמין לי אני רואה. תספרי משהו על הפציעה שלה. הכל בסדר, מצוין. זה רק חוויה. עוד חוויה כזאת. תראה, כל זמן שאנחנו עוברים חוויות כאלה, זה כבר...
רמי, מי שלא נפצע אתה לא מצלם? מי שלא נפצע אתה לא מצלם? תכף. קודם מי שנפצע. נצלם את אסתר כי היא הייתה על יד האיש שהתחלק. מה, גדעון? היא הייתה על יד זה שהתחלק, היא ראתה בדיוק יכולה לספר לך את זה. יותר טוב מהבן אדם עצמו, הוא לא יודע מה שנעשה איתו. שהיה מלחמה. חתימה. כן, טוב, כולם עוד מעט. נו. אחר כך עם העגלה. מצטלמים על הרקע. את לא ראית את השלט? מה זה הבניין? רבותיי, מוישה, האוטו אתה מפריע. מלך רוצה לדעת מה הזכויות שלו. למעלה, האותיות הראשונות, נע. מיילך, נע, כתוב. רבותיי, קודם כל אני שמח לשמוע קצת את האווירה. אני לא לשמוע. בדיוק. יש לפעמים הרגשה שאנחנו מפריעים. תפריע לכם בטיול. ההרגשה הזאת, אני איך ותתחזק. שלא תהיה רציתי להפנות את תשומת לבכם כדי לא להפריע לשירה שהתחילה לפלוח. אבל אין תיאור נמצאת טיפה צפונה לנו. מי שנתן עינו שמאלה ראה מראה יפה מאוד, רעיון יפהפה ושפע. יש כמה כאלה בגליל, הוא לא משמש מעלינו בדיוק, שפלאים, עכשיו עד בכוח. הם מצלמים שם? הנה, אני מצלם אותך. קלוז-אפ, יא חביבי. ממרחק כזה זה בסדר? עם כל מרחק זה בסדר. עמי, המצלמה רועדת יותר מדי חבל על הצילום. מצוין. אני הצולמנייה שלך. על רכס הרי נפתלי, בלי להיכנס כרגע לתולדות מלחמת השחרור או עזיבת הבריטים, הבריטים פינו מצפון לנמל חיפה ונתנו מכם למה, פחות או יותר נתנו למי שמעריך ושיכול להחזיק. זה בפשטות, אבל יש מקומות שהיו קשרים כאלה ואחרים. מצודת כוח ניתנה לערבים, הם היו פה יותר חזקים. שני יישובים פה באזור הזה למעלה, רמות נפתלי ומנרה, כל השאר יוק לא בידי, מצמי אחד לשני. מזה הסיפור נשאר, הערבים לוקחים את המקום הזה. מתקפה ראשונה צולחת לא רע עד השער, אין הרבה אנשים בפנים, ערבים, כיתה כזאת מסכנה, אבל איכשהו העסק מסתבך, הגדר לא נפרצת, מתחילים ליפול הרוגים ומחליטים על נסיגה, זאת הנסיגה הראשונה. ואז מתארגנת המתקפה הגדולה. אגב, כל המתקפות הן מפה ולכן אנחנו גם עומדים פה, מאיילת השחר נוסעים, וכאן מתחילה המתקפה השנייה שהיא הרת האסון, אפשר לקרוא לזה ככה, כש-22 לוחמים נופלים, חישבו, ביצעו כמה פצועים עוד היו פה והיו עשרות, אז מכאן תמצאו. אז המצב הוא לא חוקי. את הכוח מובילה פלוגה אחת בראשותו של משה קלמן, למרות שיש גם שם אחר, ושני המ"מים המשמעותיים הם דודו צ'רקסקי של פלמ"ח. שמו דודו, למרות שאנחנו מכירים גם גרסה אחרת של חיים חפר, אבל לא נשמור מיתוסים, ואפילון פרידמן שהוא מפקד הרטט. אז כבר לא מגיעות מסעיות, אז היה אוטובוסים, מסעיות כאלה בהתחלה, וכבר יש סיפור ראשון, וכבר צריך להקפיץ בנגרות. סעודת קמח, כוח. קרה פה משהו אחר מאז שהיו בזמן הגרעין עוזבים פצועים ויורים לך ממקלעים לחלונות במרחק כזה בלתי אפשרי לחלץ אותם, בלתי אפשרי לקחת אדם 60 קילו על הגב. מכאן הכוח יצא לפעולה על מצודת כוח? זה המאורעות. ויושה. מכאן תפיסה שאפשר היה להאחז פה. מכאן הם יצאו, גם פצועים הובאו הנה. עוד מצודת כוח. שפינו את רמות נפתלי. כן. הילדים והאימהות, התחנה הראשונה הייתה כאן.
עכשיו. זה פשוט השדות של כפר ילדים. השדות של כפר ילדים. המדגה והשדות של כפר ילדים. כמובן שלמרגלות סובלדים שם, זה שיר ושיר על דודו. אבל לאורך כל הטיול שלנו היום, אנחנו נראה כיצד השירים בעצמם נושאים סיפורים. השירים בעצמם נושאים סיפורים ולפעמים מספרים לנו את ההיסטוריה. השיר דודו נכתב שנתיים לפני שדודו צ'רקסקי נפל. חיים חפר בחר דמות פלמחנית אופיינית טיפוסית והוא הכיר את דודו, דודו היה חיים. זה הוא אמר יפה, שאי אפשר לשפוט. בית הקברות במשמר הירדן. כל המזרח היה, הם התלוננו על האשכנזים שהם מכניסים חרא על האשכנזים. ראה אותה? לא. אז מה יש לך אתה? ואני מרגישה שאני מתאחדת אחר זה היה נורא כזה קלוש. נשארתי לנו. ואי אפשר לחלץ זאת חברתית, אנחנו רוצים להתחיל. בואו תיכנסו. יום עצמאות. רבותיי, חבר'ה, בחייכם. תיכנסו לצל בבקשה. כל הסיפור שאני עומד לספר לכם עכשיו, כל הסיפור שאני עומד לספר לכם עכשיו התחיל בגלל נייר עטיפה לחבילות סיגריות. הימים, סוף המאה הקודמת, 1886, 1880, על הנייר שעטף כל חבילה היה כתוב בשיר משמר הריין. הריין, משמר הריין. הרצנשטיין מחליט שדבר כזה לא יכול להיות, גם הוא מוכר סיגריות. אבל לא ייתכן שהוא ימכור סיגריות עם השיר משמר הריין, ארץ ישראל. נפתלי הרץ אינברג, הוא מבקר בירושלים. ונפתלי הרץ אינברג כבר היה ידוע בשירים שהוא כתב. עדיין לא היה מפורסם התקווה. התקווה הודפס ב-1885 פעם. אבל הוא כבר כתב אותו והכירו אותו. הוא אומר לו, תעשה משהו, הרצל. גם הוא קראו לו הרצל. ואינבר מתגייס למשימה. וכותב על משקל משמר הריין את השיר משמר הירדן, ורק תחשבו איזה מחשבות עברו לו בראש. כי הבחור הזה חזה את המדינה הזאת, ראה 20 שנה לפני הקונגרס הציוני הראשון. והוא ראה גם בעניין הזה של הירדן, שהירדן יהיה פעם הריין. אנחנו נעמוד פה על גבול, מאחורי העצים האלה. הירדן זורם,
ואנחנו נשאיר על משמר הירדן. עמוד 4. את הסיכום ההיסטוריזופי הזה אני עושה, עשיתי פה למעלה במחשבה, ואני מרגיש אותו מחויב לו. אני למדתי אצל מורי ורבי אברהם רק סוציאליסטי, וגם אני הגעתי קצת באיחור אל המושבות הוותיקות, אבל אלמלא הם אולי לא הייתי פה, ואת זה יותר מככה אני הבנתי, למרות שמות הגנאי, המורדואר והפקידי הברון והבועזים, 24 מושבות שמנמרות את פני הארץ, נכון, יותר קטן, יותר זה, להערכתי, וזאת הערכה שכל אחד יכול לעשות את מה שהוא רוצה וגם להעריך שזה לא בדיוק ככה, וגם בלי המושבות האלה מסתדרים, אבל נצטרך לפריצה הגדולה, ואני אומר את זה, אחרי החלוקה, ותראו איזה מהפך שהאנשים האלה עשו, ואי אפשר לקחת את זה מהם, בונותיי כנער, ואחר כך כשאניתי ולמדתי, לצלום אותה כפקידי הברון, וכחיים על זה, וכזה וכזה וכזה. הם עשו מהפך קטנים, וזה צריך להזכיר להם. וסיפורה של מושבה אחת. אני לא הייתי יותר, אבל זה בהסכמה בעצם בהלבנת המחתרות, החוקית, וגם זה מותר, זה לא היה פעם באמת. חברי משמר ירדן... אבל תראה פה את המצבה כאן למטה, גדעון. כאן למטה המצבה המקורית. זהו, אפשר לקום? רגע. לא, זה שלו. לא, תביא את כולם. לא. טעות. עם הסיפור. נשאר לה בפרק שלה, לא? מומחה לגיהנום.
סיפרתי לו את זה, אמרתי, אני מפחד מהם, הם יודעים הרבה יותר ממני. אני לא יודע? עשיתי את זה 30 שנה, אני לא יודע? ואז נופל לך מגדול. חצר תל חי. חצר תל חי. גרעין גאולים. בית הקברות כפר גלעדי של אנשי השומר. מי נפלה? המכה? המכה נפלה או הדר נפלה? הבאתי להדר גם מדליה. כן, גם. רובן, אחרי השיר הזה תגיד קדיש. זה הסיפור עם הספר. יושב גולי, אבא שנדר. זה במחנה? יושב במחנה ובפעל בעיתון. אחר כך, אבל הדבר הראשון שבא לו לעשות זה לשיר כמו עוד כמה אנשים שהכרנו היום, הוא לא כתב שירים אחרים, זה שיר היחיד שלו, אבא חושי, לימים ראש עיריית חיפה, וכתב את השיר הזה במנגינה מקורית שלי מקודם, וככה הגיע אלינו השיר, וגם ההוכחה שלו, לבן שלו, כשהיה ראש עיריית, לבן של הבר מצווה, כשהוא שאל לו, מה להביא לך בר מצווה להתנה? אז הוא אומר, איש, אני אתן לו ספר, אז אבא חושי אמר, לא צריך, יש לו כבר אחד. זה סיפורו של השיר הזה, עכשיו עוברים קצת על הקרב. הרב אמר נחום הורוביץ, איש כפר גלעדי היה אחד מהשומרים,
ידועים שהוצאנו פה מקום לכל אחד ואחד, ועד עכשיו כולם באו על סיפוקם ואין תלונות. בזמנו, כל פעם היו אומרים, הנה יש עוד 2 או 3 מקומות, או 4, תלוי מתי הגעת. כמה אנשי שומר נשארו. אכן, אבל היום, הנה איזה 20 חבר'ה, עכשיו אני פוגש כמה אלפים שכולם היו יחד איתי ב-101. זה מדהים. אז תופסים טרמפים אבל פה זה נסגר. באמת אולי במילה אחת על השומר, ראשיתה של ההגנה שהרתה את צה"ל. היום יום הולדת של שי.